אם אתם רוצים את הכסף הכי זול לפיפה 18 ולא עוד המון משחקים, אל תשכחו ללכת ל-xfreegame.com ולהשתמש ב-YG ל-8% הנחה. שלום לכולם, כאן YG פיפה וברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ, והפעם אנחנו פותחים חבילות בפיפה 18 כמובן, אבל כמו שאתם רואים יש לנו חבילות, לא סתם חבילות, יש לנו פה המון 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 חבילות, ביניהם יש לנו חבילה של, איפה החבילה של 50,000, יש לנו חבילות של 35,000, 55,000, 45,000, ובקיצור הכל חבילות מה-SBCs. אז בעצם באתי לפתוח איתכם היום את כל החבילות האלה, ואנחנו נתחיל כמובן מהחבילות הכי קטנות ונעבור לאט לאט. אז כמובן נתחיל מהפרימיום גולד פאק, בואו נראה מה נוכל לקבל. אין לנו פה כלום, יש לנו פורר, סנטר בקצרפתי, וזה זומה. התחלה יחסית טובה, אני לא יודע כמה קורט זומה נמכר בדיוק עכשיו. בוא נבדוק. אוקיי, מחיר סביר, אז ניקח את זומה, כל הדברים שאני יכול למכור, אני בעצם גם אקח לטרנספר ליסט כדי בעצם להשיג את הקוינז האלה, ואנחנו ממשיכים עכשיו לחבילות הבאות. החבילה הבאה היא חבילה של 15,000, ג'מבו גולד פאק, אני חושב שזה 15,000. אין לנו פה פלר, יש לנו פה רר. בואו נראה מי זה יכול להיות, סנטר בקלג'יראי מבטיס, מנדי. לא חושב שהוא נמכר, לא הכי מעליב, בואו נראה אם יש לנו עוד משהו בחבילה. אולי יש לנו פה פיטנס, חוץ מזה סנייפר שאולי עם אחר. והמדים של יובנטוס ששווה לבדוק, וחוץ מזה כלום מיוחד בחבילה. ועכשיו אנחנו עוברים לחבילות היותר גדולות, חבילה הבאה של 15,000 ג'מבו פרימיום גולד פאק, בואו נראה מה נוכל לקבל. אוקיי, יש לנו פה לוחות. פורטוגזי, סנטרבק. ויש לנו את פפה. אז יש לנו פה ווקאוט כבר. את האמת שפפה נחמד מאוד. אני לא יודע כמה הוא נמכר בדיוק, סביר להניח שהוא נמכר בפחות מ-20,000. אבל כבר ווקאוט במדים האלה של יונייטד. ואת האמת בחבילה של 15,000 זה יפה מאוד. אני אוהב את החבילות האלה השנה. אוקיי. אז ווקאוט ראשון, יש לנו את פפה. בואו נראה כמה הוא שווה. אוקיי, פפה, פרייס רנג' קטן מאוד. אוקיי, סבבה, בסדר. לא ציפיתי ליותר מדי, אבל עדיין אני אקח את זה לגמרי, כי זה ווקאוט בכל זאת. כמובן אני אקח את כל מה שיכול להימחר פה, וכל השאר נעשה קוויקסל. ועכשיו אנחנו עוברים לחבילות הבאות, שאלה בעצם קודם החבילה של 25,000 פרימיום גולד פליירס פאק. יש לנו פה 12 אייטמס, 10 גולד ו3 ררס, וכולם שחקנים. בואו נראה מה נוכל לקבל. אין לנו פה לוחות, לא נעשה סקי, בואו נראה מה נוכל לקבל פה. מי זה? אוקיי, אנריק, אנריק או אנריך, אם אני אומר נכון את השם. שוב, רק הבסלה שאולי יכול להימחר פה, כל השאר אני יכול פשוט לעשות קוויקסל. ועכשיו עוברים לחבילות היותר גדולות, הפריים גולד פליירס פאק, חבילות של 45,000. אז בואו נלך לחבילה הראשונה של 45,000 ונראה מה נוכל לקבל פה. אין לנו פה לוחות. חלוץ אנגלי, וזה, חשבתי זה אנטוניו, וזה טרול, כי זה קרול, כי קרול לא נמכר אפילו, אף אחד פה לא בדיוק נמכר, אז אני יכול פשוט לעשות קוויקסל לחבילה הזאת. קצת מבאס אם זה היה אנטוני, אולי לפחות היינו עושים קצת קוינס. ולחבילה השנייה של ה-45,000, בוא נראה מה נוכל לקבל. אין לנו לוחות עוד הפעם. ברזילאי, שוער ברזילאי, וזה דיאגו אלווס, נטו. איפה דיאגו אלווס משחק? אוקיי, נטו. חבילה זוועתית, אין פה בדיוק משהו שיכול להימחר, אני פשוט יעיף את הכל. ועכשיו אנחנו עוברים למגה פאקס, לחבילות של ה-35,000. בואו נלך לחבילה הראשונה. אין לנו פה לוחות. CDM צרפתי. לא, לא. ראיתי צרפתי, חשבתי לשנייה מרטיאל. אבל זה לא בדיוק יכול להימחר. סלמון קלו, פיטנסים, וסך הכל כלום מעניין. קוויקסל החבילה הזאת. חבילה שנייה של 35,000 קוינס, בואו נראה מה נוכל לקבל בה. אין לנו לוחות עוד הפעם.
וזה אין לי מושג. 81 רייטינג, לא הכי מליב. אוקסלי צ'מברלין, לא בטוח שהוא נמכר בדיוק. פיטנסים. ואת כל השאר אפשר לעשות קוויקסל. אוקיי, אז נשאר לנו שתי חבילות של 55,000 וחבילה של 50,000 רק שחקנים. אז בואו נלך לחבילות של ה-55,000 ונראה מה נוכל לקבל בהם. חבילה ראשונה של 55,000, יש לנו פה לוחות. ובואו נראה מי זה יכול להיות. מנה. אני לוקח את זה לגמרי, אני לא יודע כמה מנה נמכר עכשיו, אני די בטוח. פעם ראשונה שאני אקבל אותו בפיפה ואני לגמרי לוקח את זה. אני לא בטוח בכמה מנה בדיוק נמכר עכשיו, אני די בטוח שיש את ה-SBC שלו עדיין, קיים. ביחד עם כזור לו בתוך החבילה, בואו נראה כמה מנה נמכר, אין אותו במרקט. אין את מנה במרקט, אני לא מאמין. אני שם אותו ב-180,000 ישירות. שמתי אותו ב-180,000, אין אותו במרקט, אני יודע שאנשים מחפשים אותו בשביל ה-SBC, ואני כרגע לא מתכנן לעשות את ה-SBC, אז אני לגמרי לוקח את זה, ובואו נעשה קוויקסל נראים, בואו נראה. ומאנה נמכר כבר. מאנה נמכר אחרי בדיוק 3 שניות שפרסמנו אותו, ובואו נעבור לחבילה השנייה של ה-50,000, 55,000, סליחה. יש לנו פה לוחות עוד פעם. בואו נראה מי זה יכול להיות. צרפתי, בלם, וזה פרין. לפחות יכולים להביא לי את קוסיאלני, שהוא היה נמכר בקצת. קייחון, קין, אולי דין בגלל האתגר עכשיו של המרקי מאצ'אפס. וזהו סך הכל. לכל השאר אפשר לעשות קוויקסל. ונשלח הכל למועדון כי אין לנו מקום בטרנספר ליסט כבר. אוקיי. נעשה קוויקסל לכל השאר. ובואו נעבור לחבילה האחרונה, חבילה של 50,000 רק שחקנים. בואו נלך לחבילה. אז יש לנו פה לוחות. יהיה, מי זה יכול להיות? קרואטי. ריאל מדריד. מודריץ', אני לא מאמין, איזה כיף. פעם ראשונה שאני אקבל גם את מודריץ', והוא גולש לתוך החבילה. ואין לי מושג בכמה מודריץ' נמכר, אבל אני לוקח את זה לגמרי. לוקה מודריץ', אחרי סדיו מנה וגם פפה שם שהיה, ואני לגמרי לוקח את החבילה הזאת. לוקה מודריץ', 89 רייטינג. בואו נחכה קצת עם זה, אני ממש אוהב את האנימיישן, ובואו עכשיו נדלג על זה, נראה כמה הוא נמכר קודם ונראה מה יש לנו בתוך החבילה עצמה. אוקיי, אז בדרך החבילה עצמה אין לנו ממש דברים מעניינים, יש לנו טופ-רק, פיז-צ'ק, בגוביץ', אבל סך הכל השחקן העיקרי שאנחנו נבדוק אחר כך זה לוקה מודריץ', אז אני אשלח הכל למועדון. אוקיי חברים, אז סך הכל זאת הייתה פתיחת חבילות, אני מקווה מאוד מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם כמובן, ואם אתם נהנים מהסרטונים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק ולהירשם לערוץ שלי אם אתם לא רשומים עדיין. ואני אראה אתכם כמובן בסרטון הבא שלי. יאללה ביי.